והיום נלמד על ChatGPT. ChatGPT ישמש אותנו במקרה הזה ליצור ניבים בציורים. ואיך? ניגש לגוגל ונחפש ChatGPT. יש הרבה ChatGPT, ובמקרה שלנו אנחנו נדייק וניקח את הסוג הזה. גם בפלאפון תראו סוגים רבים, OpenAI היא החברה. לוגין, להיכנס למערכת. Continue with Google, תיכנסו עם חשבון הגוגל שלכם. יכולים גם דרך חשבון פרטי. כרגע אנחנו בפנים. אנחנו מתקרבים לט"ו בשבט. אילן, צור איור שמציג את הניב אילן יוחסין. ChatGPT ייתן לנו לא אחת, שתי אפשרויות. 2. את התמונה שהוא יוצר נוכל להוריד. לחצן ימני הורד או ללחוץ למעלה. וכך יש לנו חידה.